ברצלונה מארחת את רומא בקאמפ נו במשחק על גביע גמפר, המשחק שבאופן מסורתי פותח את העונה עבור המועדון הקטלוני. לאו מסי וניימר חוזרים אל הסגל של ברצלונה לראשונה הקיץ, ואת החותם הם הטביעו כבר מהשנייה הראשונה שלהם במשחק. משחק צירופים של שחקני ברצלונה שקדשו את השער של שצ'סני, השוער המושל מארסנל. משחק צירופים מרהיב על הברצלונה. רקיטיץ' המצטיין במשחק סוחט הצלה מהשוער האורח. שחקני ברצלונה בפתיחה המשיכו לעשות במגרש ככל העולה על רוחם. רקיטיץ' עם עוד בעיטה בחצי אף, וההמשך של רפיניה מקרוב עולה גבוה. רומא הייתה חסרת אונים, בקושי הצליחה לעבור את קו מחצית המגרש, ואז בדקה 26 מסירת אומן של מסי, מתיה מהאוויר מוצא את ניימר, והברזילאי ממשיך מאותה נקודה שבה הוא נעצר בעונה הקודמת. ברצלונה נראית כאן שונה לגמרי מהקבוצה שנראתה מעט חיוורת בהפסדים האחרונים במשחקי ההכנה. אירוע שלא לעניין התרחש בדקה 34, עימות בין מפו למסי שלופת בצוואר של הבלם הצרפתי. שני השחקנים הוזרו בחרטיס צהוב. תראו מה עושה לואיס סוארס לקסטן. ניימר מפרגן למסי שבנגיעה אחת שולח פנימה את השני של ברצלונה. מסי, ניימר וסוארס שתרמו לברסה בעונה שעברה 122 שערים בכל המסגרות, נראים מצוין כבר בשלב הזה של העונה. ג'ורדי אלבה שעלה מהספסל ובהמשך הוחלף בגלל פציעה בשריר הערך האחורי, עוד הספיק לחפש את השער של מורגן דה סנקטיס, השוער המחליף של רומא. ואז בזמן שאוהדי ברצלונה קוראים בשם של פדרו, הגיע הטיל הזה של איוון רקיטיץ' ששוב מסביר, מדון נבחר ל-MVP של המשחק. איזה גולאסו של הקשר הקרואטי המצוין הזה. ברצלונה בניסוי כלים מוצלח מאוד לקראת המפגש מול סביליה בשלישי הבא בסופר קאפ האירופי. פדרו עשה דברים נהדרים, הפעם הוא לא מצליח להרים על דה סנקטיס. שפע של מצבי כיבוש לברצלונה. שוב רקיטיץ'. 94,000 צופים התמוגגו כאן מתצוגת כדורגל משובחת, ובסיום ברצלונה 3, רומא 0.